לכבודו של נשיא המדינה שמעון פרס, ולהגיד לו, תתנה את קבלת מדליית החירות בחירות של פולארד. אנחנו מוכנים לוותר על המדליה הזו, במקביל לקבל את פולארד חי, בריא ושלם בחיק משפחתו. אני מאמין באמונה שלמה בביאת המשיח בארץ ישראל של אהבה. רבותיי ורבותיי, השם אופקים, קבלו אותם בכל יום שיגיע, הנה זה בא, אהבת ישראל בנשמה. גם לפולארד מגיע חירות, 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 גם לפולארד מגיע חירות. לפולארד מגיע. אדוני שמך, אדוני צבא על יד ימינך. פעם השם אשתו יקקה וירח בלילה. פעם השם אשתו יקקה וירח בלילה. ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך. ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך. אדוני ישמור ארצך ובך מעתה ועד עולם. אדוני ישמור ארצך ובך מעתה ועד עולם. מוביל אותו מאופקים, משליח האור, ובאמת האמירה המרכזית שלו הייתה שאף לא מפקירים, ואת יונתן פולארד אנחנו שמים בראש סדר העדיפות של העניין.